שימו לב כמה שפע, כמה בריא וכמה טעים, והכל פה נקי. אז בואו נעבור אחד אחד. גמבה זה אחלה ויטמין C, בצל תורם ללב, עדשים שחורות, כף אחת של עדשים שחורות, זה המנה היומית לברזל. ברוקולי, תבינו, זה סידן ומחזק את העצמות. בטטה מעיט את תהליך ההזדקנות. קינוע, יש לכם גם חומה וגם לבנה, עשיר בסיבים תזונתיים, טונה וביצה, אחלה חלבון אחרי אימון, גזר כמובן משפר לנו את הראייה, סלק מפחית את הכולסטרול ועשיר בברזל, קולורבי, שתדעו שזה בריא ממש לשיער ולאור הפנים, חסה משפר את מערכת העיכול, עלי בייבי זה גם בריא לשיער ולמערכת החיסונית, חומוס, אחלה, חלבון ומפחית לחץ דם, וקישו מוריד את הכולסטרול. בקיצור, תאכלו בריא, תראו כמה שפע מהטבע.